עם הדמעות בעצם. כי לא ממש זה. אז נתחיל אני אשאיר לכם משהו סתם. מים לא בישרו על שערה, גם הים היה רגוע ושקט, כשפגשתי בך לראשונה השתנו חיי ללא ספק. כשפגשתי בך לראשונה השתנו חיי ללא ספק. הציפור שעפה נתקע לרגע נשימה, כשפגשתי בך לראשונה, יום שבו הפסיק המלחמה, ואני קורא לך אל תלכי לי, בגרוני הלב ליבי מותש, מעל העיר שלנו קול של אלוהים, עד שבאתי ומצאתי אותך אהובתי, ואני קורא לך. זה מה שיש כרגע עד עכשיו. בקצרה עכשיו נתחיל לספר לכם הכל. סתם רציתי לעניין לכם את הזמן, כאילו. כמו שאתם רואים, אני בים לבד. זה כי בחרתי שהיום הזה יהיה קצת שונה מכל הימים שזה. זהו זה. היום בדיוק אני בת 20 ועוד חצי שנה. בשעה הזאת קצת תשמעו, אין פה אף אחד. יש פה אולי איזה הומוס שישן ממרחק של 100 מטר ממני, וזה הדבר היחיד שיש פה כרגע. גם כלב אין פה. אז אני לא אבזבז לכם את הזמן. 10 הדקות הקרובות יהיו 10 הדקות האחרונות שבעצם בסרטון הזה יראו אותי כנראה. אז נספר לכם על החודש האחרון. לא בדיוק עושה אותי שמחה, אבל רק רציתי שידעו מה בדיוק עבר עליי. נשים איזה שיר פה ברגע שיהיה קצת נעים לי לספר את זה בלי זה. לא. אז הגיע הזמן להתחיל. לפני משהו כמו כמעט חודש הכרתי מישהו שבערך שינה לי את החיים. בדיוק לפני משהו כמו 3 שבועות קרה הדבר ששינה לי בעצם את החיים האלה עד עכשיו. אבל מה כבר אני יכולה להגיד? לא יכולה להתלונן, אני יכולה בכיף, אבל מי יקשיב לי בעיקרון?
כולם חושבים שאני. האמת, אני גם חושבת על עצמי דבר כזה, אבל בסדר. אני לא רוצה להסתכל על המצלמה, אני לא רוצה שתראו אותי פשוט בכל. אז בקצר. לא מתאים עכשיו. נפסיק את זה. הנה כוכב נופל. בסדר. עוד אחד. דווקא כשאני בים כוכבים נופלים פה. אני לא מדברת לעצמי, תשכחו מזה כאילו. בראש ובראשונה אני רוצה להתחיל עם ההתנצלויות בפני כל האנשים שפגעתי בהם כל החיים בעצם. בראש ובראשונה אימא שלי, שגילתה מה עבר עליי, וזה די השפיל אותה כל המצב הזה. אני לא יכולה להגיד לכם מה היא הרגישה שהיא שמעה את כל מה שזה. אבל בכנות, אני קצת מבינה אותה. כי לא בדיוק נחמד לשמוע דבר כזה. ועוד כשהבן אדם הזה בכלל מכחיש את הקיום שלי בעולם הזה, לא מוכן לעזור לי, אפילו לא טיפה. ניסיתי לפנות אליו בדרך הכי עדינה שבעולם ולספר לו דבר כזה. הוא פשוט התעלם כבר מההתחלה. ואז עברתי לאיומים, וגם זה לא עזר. אני לא אכחיש לגמרי שלא איימתי עליו, אני לא אשקר לכם בדקות האלה, פשוט אני אספר את כל מה שעובר עליו. את כל מה שאני מרגישה בעצם. בכלל לא קרה פה. אני מרחק 50 מטר מהמים. וזה בערך מה שאני רואה עכשיו. ודי עצוב לי שיכול להיות שהחיים שלי ייגמרו שם, בגלל הבן אדם הזה. לספר מה השם שלו? לא, הוא כבר יבין לבד. כי אני יודעת שזה משהו תסתכלו עליי. ואני מציעה כאילו מקרוב. אם אני לא אחיה אחרי עד הבוקר, עזבו אחרי. עד הבוקר הוא מצטער על זה. ואני לא אומרת סתם. כי אני יודעת בדיוק מי אני ולמה אני... דבר אחד בטוח. סליחה. אני ארדוף אותו. אני לא אתן לנו נוח לשנייה על כל החודש המסכן הזה. מהיום שהכרתי אותו עד היום האחרון שאני חיה עכשיו. אני זוכרת כל דקה, כל שנייה שעברה לי בראש. את זה שאני לא אוכלת כבר כמעט שבועיים. את זה שאני לא מסוגלת לישון. כי סיוטים מוטפים אותי בלילה. וכל מה שאני יכולה להגיד זה בעצם כל מה שיקרה לו בעצם מגיע לו. והוא לא יכול לעשות עם זה כלום, להתלונן עליי. אני לא אחיה עד אז. אני לא צריכה להראות לכם את כל מה שאני זה, כי בעצם ככה. אז נעבור כאילו טיפה יותר לזה. קדימה. הבן אדם השני שאני רוצה להתנצל בפניו זה האח הקטן שאני חולה עליו, דניאל. היום הוא בן 18.
הוא הבן אדם הכי קרוב אליי בעולם הזה. הוא יודע את כל מה שעבר עליי, כל מה בעצם קורה לי בחודש האחרון. והוא הבן אדם שהכי תמך בי בעולם הזה. אז דניאל, אח קטן שלי, שיהיה לך את היום הולדת הכי שמח בעולם. ואני מצטערת שזה היום שבחרתי פשוט לגמור הכל. אח יקר שלי, אין כמוך בעולם הזה. דבר שני, אחותי הקטנה, עמית. את עוד לא בת 6. עוד לא הספקת להכיר אותי אפילו. את הבן אדם השלישי בעצם בעולם הזה שבשבילו יכול להיות שהייתי ממשיכה עוד איזה חודש לסחוב את כל העניין הזה. אבל כשכבר כבד על הנשמה ועל הלב, אין כל כך הרבה מה לעשות. ואבא שלי, זלזלתי. אני לא צריכה לספר עוד. אני לא צריכה לבקש התנצלויות מכל העולם עכשיו. בעצם אני כן פגעתי בהרבה אנשים שלא מגיע להם שאני אפגע בהם. בואו נתחיל בזה שלפני שהכל נגמר. בר גיגי. אני יודעת שהשנה האחרונה בשבילך, בגללי הייתה הסיוט של החיים שלך. אבל הכל היה שקר ואני מתנצלת על זה. והיום זה כנראה ההזדמנות האחרונה שלי שאני אבקש ממך סליחה על כל מה שקורה. לא תכננתי כל דבר. אבל מה אני אעשה? טוב. אז בטח כבר קראתם את הסיפור שידיד שלי הוציאה באינטרנט. טוב, חלק מזה זה שקר. זה שבגללו אני די מסיים את החיים שלי, הוא לא הרים על היד בחיים. אבל הוא גרם לחיים שלי להפוך לגיהנום מאותו לילה. הלילה הזה ששינה את החיים שלי והפך אותי לבן אדם הכי מגעיל, שפל ואכזר בעולם. אז בואו נספר לכם קצת על אותו לילה כמו שאתם מתארים לעצמכם. כן, עדיין יש דמעות בעיניים, אבל מה אני יכולה עוד להגיד? מה? אפילו עכשיו אני ברחתי מהבית כדי שאמא שלי לא תדע מה לעשות איתי. אז נמשיך, אין ברירה כל כך. באמת שאני מדברת הרבה במקום לעשות. בשורה התחתונה, היום זה היום הכי קשה שעברתי בחיים שלי. בגלל הדבר המסריח הזה שחי בבועה שהוא חושב בעצמו. ופשוט אפשר לספר עליו בעצם, לא אכפת לי להגיד את השם שלו אפילו. אלון. הבן אדם הזה, הבן אדם הכי קר ודוחה שהכרתי בחיים שלי. לא נורא אם נפגעת, זה לא משנה. מקווה שהדקות האלה יצערו אותך וילמדו אותך לקח לשאר החיים שלך. בעיקרון, עוד 8 חודשים מהיום היית אמור להיות אבא. מה שבעצם אתה מכחיש בכל תוקף שקרה, אבל כמו שאתה יודע, היה אפשר להוכיח את זה והיה אפשר